לרשותך, אדוני. תודה רבה, אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, חבריי חברי הכנסת, אדוני ראש הממשלה, חבריי השרים. לפני שאדבר על נושא הדיון, מערכת משפט חזקה ועצמאית, אני רוצה להקריא פרק תהילים. שבנו מהלוויה הקשה, הנוראית, בהר הרצל. למנצח לדוד, אמר נבל בליבו, אין אלוהים, השחיתו, התאיבו עלילה, אין עושה טוב. אדוני משמיים השקיף על בני אדם, לראות, היש משכיל, דורשת אלוהים. הכל שר, יחדיו נאלחו, אין עושה טוב, אין גם אחד. הלא ידעו כל פועלי אבן, אוכלי עמי, אכלו לחם, אדוני לא קראו. שם פחדו פחד, כי אלוהים בדור צדיק. עצת אני תבישו, כי אדוני מחסהו. מי ייתן מציון ישועת ישראל, בשוב אדוני שבות עמו. יגל יעקב, ישמח ישראל. יגל יעקב הוא שמו של אחד האחים הקדושים, שני הלל שמו, ממשפחת יניב, משפחה יקרה, ממשפחת נאומבורג, משפחה יקרה. ויהיה פרק התהילים לעילוי נשמתם, וזכותם תגן עלינו, השם ייקום דמם. הנושא שעליו אנחנו דנים היום הוא מערכת משפט חזקה ועצמאית. ואני חייב לומר, חבריי חברי הכנסת, אדוני ראש הממשלה, השרים, אדוני היושב ראש, אין ביזוי גדול יותר למערכת משפט חזקה ועצמאית ממה שעושה האופוזיציה בדיון סביב מערכת המשפט. אין ביזוי גדול יותר. מערכת משפט שעוסקת בפוליטיקה, מערכת משפט שמבטלת חוקים, מערכת משפט שכופה את עמדותיה הערכיות על ציבור גדול ורחב, היא איננה מערכת חזקה והיא איננה מערכת עצמאית. אם רוצים שבמדינת ישראל תהיה מערכת משפט חזקה ועצמאית, אנחנו חייבים לנתק אותה מהפוליטיקה. ומה שאתם עושים, חברי הכנסת, רשות הדיבור לחבר הכנסת שמחה רוטמן. אתם צירפתם את מפלגת בג"ץ אליכם לאופוזיציה. אתם מתייחסים למערכת המשפט כחזית הקדמית שלכם, שתוכל לשלוט גם כאשר אתם לא בשלטון. והדבר הזה פוגע בעוצמתה, פוגע בחוזקה, פוגע באמון הציבור בה. והדבר המגוחך ביותר, חבריי חברי הכנסת, הדבר המגוחך ביותר זה שחלקים מאותה מערכת משפט, בפעם הקודמת שדיברתי כאן מעל הדוכן, אני ביקשתי שחסינותי תעזור לי, כאשר אני מצטט מדבריו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, אותה מערכת משפט שסבורה שאי אפשר לעסוק, פתאום אי אפשר לעסוק בחקיקה שעוסקת במערכת המשפט. ראש הממשלה, שזו הבטחה מרכזית של המחנה שלו לתקן את מערכת המשפט, לא יכול לעסוק במערכת המשפט. אבל הגמל, את צריך לומר, לא הגמל, סליחה שאמרתי הגמל, הבג"ץ לא רואה את דבשתו. הבג"ץ לא רואה את דבשתו. הם יכולים לדון בהרכבה של הממשלה, זה לא משפיע עליהם. הם יכולים לדון בנבצרות, זה לא משפיע עליהם. הם יכולים לדון בתוקפם של חוקים שעוסקים בהם, זה לא נוגע להם. היועצת המשפטית יכולה לדון, זה לא נוגע לה. מפלגת בג"ץ איננה רואה את דבשתה. ואם אנחנו רוצים שתהיה לנו מערכת משפט חזקה ועצמאית, אנחנו צריכים לנתק אותה מהפוליטיקה. אנחנו צריכים שהיא לא תעסוק בפוליטיקה. אתם רוצים שהיא תעסוק בפוליטיקה כדי שהיא תמשיך להילחם עבורכם גם כאשר אתם מפסידים בבחירות. תודה רבה.